אוקיי, אז שלום לכולם. אז היום ברוכים הבאים לפתיחה של הערוץ החדש טרפסטריקס. אז כאן איתי השותף שלי, אין לי שותפים יותר טובים ממנו, רוי. היי. אז אנחנו בסרטון היכרות קטנה, רצינו להכיר אתכם וכל זה. יש לנו ערוץ חדש. בוא נגיד שאני אעשה סרטונים על משחקים וכאילו יש לנו כאילו תפקידים, אז רוי, אני על משחקים, רוי על מדריכים וכאלה. ואנחנו נעשה, הערוץ יהיה מאוד טוב, אנחנו נהיה ממש הרבה פעילים, אפילו כמעט כל יום יהיה סרטון, אז שתדעו את זה. אז רוי, יש לך משהו להגיד להם? לא משהו. אולי תרצה להסביר להם קצת? לא, אני אסביר בסרטונים. סבבה. אז אל תשכחו לעשות לייק וסאב, ויאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.